שלום פליקס, איך לדעתך ייראה משק החשמל בישראל בשנים הבאות? אז ככה, המשך פיתוח ייצור קונבנציונלי בגז טבעי גם במימן. פיתוח של אנרגיות מתחדשות, פיתוח קווי הולכה כולל קווי הולכה בים, וריצה של אי אנרגטי על ידי סחר בינלאומי. כשאנשי דליה קמים בבוקר, הם לא חושבים על היום, הם כבר עובדים על 2030 ו-2035. עוד מהיום שדליה הייתה כרעיון על דף נייר, כבר אז היה ברור לנו שאנחנו הולכים לשנות את המציאות במשק החשמל במדינת ישראל. דליה 1 היא פרויקט הדגל של חברות דליה, היא הוקמה במקום אסטרטגי, קרוב מאוד לרשת ההולכה, קרוב מאוד לרשת הגז הטבעי. תחנת דליה היא השתקפות של החברה. היא הוקמה בתכנון מדויק ומסודר מאוד. שנים של אתגרים שהסתיימו בלי חורים ובלי חריגות תקציב. סטנדרט האמינות של דליה מתבסס על תכנון וניהול מדויק. אנחנו מקפידים לבצע את ההתאמות הנדרשות בצורה מקצועית, תוך השגת תוצאות אופטימליות, הן מבחינה עסקית והן מבחינה מקצועית. את חשיבות אגירת אנרגיה זיהינו מהר מאוד, והקמנו את מתקן האגירה הגדול והראשון בישראל, 88 מגוואט שעה. מתקן האגירה כבר הוכיח את עצמו שהצליח לספק חשמל לעיר שלמה. מדובר על תחנה עם יעילות אנרגטית גבוהה, הסכמי גז טובים, כוח אדם מצומצם, אבל מצד שני איכותי ומאוד אפקטיבי. בסופו של דבר זה מאפשר לנו להוביל את התחרות. היום תחנת דליה מספקת 8% מייצור החשמל במדינת ישראל. אנחנו מביאים את בשורת התחרות גם אל משקי הבית, ומשם רצים קדימה לאתגר הבא. רכישת תחנת אשכול, היהלום שבכתר, תהפוך את דליה ליצרן חשמל משמעותי במשק החשמל בישראל. מדובר בעסקה המורכבת והכי גדולה שנסגרה בתחום האנרגיה וזכתה לאמון הבנקים והגופים המוסדיים המובילים בישראל. תחנת כוח אשכול נבנתה בסוף שנות ה-50 והמשיכה להתפתח עד תחילת שנות ה-2000. אנחנו נקלוט את עובדי חברת החשמל. איתם נרוץ ביחד קדימה ונגיע רחוק. חברת דליה, כספק החשמל הפרטי המוביל, תייצר בסופו של דבר כ-3.3 ג'יגוואט. למעשה זה כ-23% מייצור החשמל בארץ. אנחנו מובילים פה מהפכה. אנחנו מייצרים תחרות במשק החשמל במדינת ישראל לטובת כלל אזרחי המדינה. עם העוצמה, הניסיון ובעיקר המחויבות שלנו, אני משוכנע שדליה תהיה שחקן משמעותי בהבטחת הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל. תגיד פליקס, דליה אנרגיות ב-2030. טוב ששאלת. נכפיל את דליה ונקים עוד 900 מגוואט בדליה 2. אנחנו נשחלב ונגדיל את תחנת כוח אשכול עם 850 מגוואט על ידי חברת אפשל. נגיע ל-300 ואולי יותר מגוואט אגירת חשמל בדליה ובאשכול. וכבר נערכים בשימוש ברשת ההולכה הימי להזרמת אנרגיה שמיוצרת בחלק הדרומי של המדינה לאזורי הביקוש. זה מה שלפנינו.